גם לדמות, גם לדמות וגם גם למנהיג שהוא עוברת דרכו כל תפיסת העולם, כל תפיסת העולם הישראלית בהקשר למה זה מנהיגות, בהקשר למה זו מנהיגות, ובהקשר למה זה, מה זה להיות, מה זה להיות בני הארץ הזאת. ואלה שתי סוגיות ששתיהן מאוד מאוד משמעותיות כל הזמן, ודאי בימינו. תראו שיהושע זה בדיוק זה שמעביר את עם ישראל ממצב של גלות למצב של בניין בארץ. בסדר? מלחמות, חלוקה, כיבוש, זה יהושע. המעבר הזה, ההפיכה בעצם של עם ישראל ממשהו שהוא הולך להיות עם ישראל לעם ישראל בפועל, שכבר נמצא לוחם מלחמות. נכון שהיה קצת סיחון וזה, אבל תכף נראה את ההבדל. המלחמה הראשונה בכניסה לארץ, אנחנו למדנו כבר את האום אל-חרב, את המלחמה הראשונה שהייתה בכלל בעולם, זה המלחמה של אברהם אבינו כנגד חמשת המלכים וזה, ארבעת המלכים. אבל עכשיו, עכשיו אנחנו נראה את המלחמה הראשונה, לא עכשיו, אנחנו נראה את המלחמה הראשונה, שזה המלחמה ביריחו. על כל הדברים המיוחדים שבה אנחנו לא ניכנס לפרטים, אני אלמד אתכם את העקרונות. והמלחמה השנייה, שהמלחמה בעי, ומתוך המלחמות האלה גם נלמד את היסודות ואת העקרונות של מלחמות בישראל. זה סוגיות מאוד מאוד חשובות בבניין התמונה והמבט שלנו והאישיות שלנו כבנים לוחמים של העם הזה בארץ הזאת. ואני מתיימר לומר גם מצידי, אני אתן פה להרבה מאוד את מה שאני אומר עכשיו, ברור לי גם לגמרי שאין שום סיבה שלא יצאים מתוכנו גם מנהיגים. ומנהיגים צריכים לדעת את היסודות, במיוחד בעת שאנחנו נמצאים, שהאומה נמצאת במקום של מלחמות וכו'. טוב, אז בעצם אנחנו נפרדים בגבול המזרחי, משה עומד, רואה את כל הארץ, לא בא אליה, עומד עכשיו על סף כניסה, עומדים עכשיו על סף כניסה לארץ ישראל. אותו משה מוציא אותנו למצרים, נותן לנו תורה, 40 שנה במדבר, מעלות טרומיות דיברנו עליהם, חבל על הזמן, ברור לגמרי ש... הדמות של משה היא דמות שאין מה לדבר עליה. אבל משה צריך להעביר את המקל, והמדרש אומר, למי מעבירים? לפנחס, מי זה היה שם? המדרש מביא עוד כל מיני שמות. למי מעבירים את המקל? למי מעבירים את מקל המנהיגות? יש אנשים מצוינים, יש תכונות מצוינות. אומר משה שני עקרונות שהם מופיעים בשני מקומות, שני עקרונות שעל פיהם יקבע המנהיג הבא, ועל פיהם באמת היה ראוי שיהיה ראוי תמיד שיקבע מנהיג. ושני הדברים הם שוב, זה כתוב במקום אחר, אמרתי לכם במדבר, לא אצלנו. יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה, אומר משה על סף מותו. ואומר רש"י שמה, מה זה יפקוד השם אלוקי ישראל איש על העדה?
שידע, מה זה איש על העדה, זה הדבר הראשון, איש על העדה, שידע להלוך, להלוך עם כל אחד ואחד כפי רוחו. בסדר? זה הדבר הראשון. חוכמה קטנה מאוד, חוכמה קטנה מאוד להגיד, יודעים, יש לי חבר, אני אגיד את השם שלכם, אז אתם תדעו על מי מדובר, אז אני לא אגיד אותו, הוא היה באיזה תפקיד בכיר. הייתי בקורס טייס, ביבנאל, חבורת גברתנים, משפחה מיוחדת במינה, משפחה שרוב בניה הגיעו לסיירת מטכ"ל. ההוא בטעות הגיע לקורס טייס, ביבנאל, קורס טייס היה באמת חזק מאוד, והוא דבר קורס טייס, הלך, הגיע למטכ"ל, היה מטכ"ל לוחם, הגיע שם למפקץ. עכשיו, במטכ"ל, אתה מלך, אתה מפקץ, אתה מלך, אתה אין, אף אחד לא יכול להגיד לך כלום. אתה, ההוא לא מוצא חן בעיניך, הביתה, ההוא זה, הביתה, אתה לא אומר לאף אחד, אתה לא, פשוט, צוות של 24 חבר'ה, 12, למי שחושב פה שאחרי הגיבושים של השבועיים האלה הוא כבר שמה, אז אחרי זה עוד יש עוד גיבוש, ואחרי זה שמתקבלים 24 חצי מהם לא יהיו. אבל אצלו זה לא היה ככה. אצלו, הוא, כשזה באותו 11-12 גומרים, אבל הוא, לסטנדרטים שהוא קבע, יש לו סטנדרטים עצומים. הוא אחרי זה היה מפקד ממשיך במודיעין, היה בתלות בצבא. בכל קיצור, הבן אדם בסוף נשאר עם 5 חיילים. 5 צוות, הוא סיים 5 חיילים בצוות. אמר, אף אחד חוץ מהחמישה האלה לא מתאים מבחינתי לסטנדרטים שאני חושב. אמרו לו, בסדר, זה מה שאתה אומר, זה מה שיש, ככה זה. היה זה מלך ה... זה לא חוכמה גדולה. זה לא חוכמה גדולה. אנחנו, אני ברוח הימים האלה, אני עכשיו עושה כל בוקר, אני עוד אתם קמים בבוקר, אני כבר גמרתי לטוס עם חצי, עם חלק מהחניכים כבר בקורס טייס, אני אעשה להם עכשיו צ'קים בפרים. צהריים אני פה, אתם לא תרגישו את זה כמעט. אני... אבל בכל אופן, בצ'קים באמת, זה לא נעים להגיד, מגיעים אליך 40, נשארים 15. תוך שבועיים, תוך 40 נשארים 15. התחילו לפני חודש, אחרי שנה בקורס טייס. התחילו לפני חודש 100, נשארו 16 בקרב, או 17 בקרב, ועכשיו במסוקים בחצי מהמספר נשארו עוד 16, 15, 16. וזהו, בתוך חודש, איזה 80, 90, 80 חבר'ה בערך מודחים מהקורס, בערך. זה המון, מספרים, ככה. אני, כשאני הייתי בקורס טייס, כל הזמן, אני אומר לכם, זה היה סיוט שרדף אותך. כל הזמן מישהו היה מודח על ידך. אבל כל הזמן, אני מתכוון, כל יום, כל יומיים, מישהו היה בא, חוזר לאוהל, פנים ככה באדמה, כבר הכרת את הזה, לוקח את הדברים שלו, הולך, נעלם. אוהלים. ככה היינו, אוהלים של 10 חבר'ה מתחילים בתחילת החודש, סוף החודש מתחברים 3 אוהלים כבר לאוהל אחד בקושי. כל הזמן. טירוף, טירוף, טירוף כל הזמן להיות במנטליות של, תכף תבינו למה אני אומר לכם את זה, שזורקים אותך. היום השתנתה התמונה. היום עושים את הצ'קים, דרך אגב זה לא רק שם. פעם, פלוגה בצנחנים. נותן לכם את כל התמונות בכל מיני מקומות. פלוגה בצנחנים. המטרה הייתה שהפלוגה תתחיל. פלוגה מתחילה בערך, כמה זה, 3 מחלקות? בערך 120. 120 חבר'ה, המטרה הייתה בסיום מסלול 60. אנו זה אומר, פלוגה רצינית וזה, הנה, חצי מהם עפו. וחבל על הזמן לחבר'ה יופי. היום ככה, היום אם מה-120 אתה יורד מתחת ל-115, אתה כבר ממפה לא טוב, אתה כבר צריך לעלות לדיון אצל המגד, אצל המחץ, הממנים
במקום מאוד מאוד לא פשוט, על זה שהם רוצים להדיח. יש לי תלמיד, צערי הרב נהרג באיזשהו קרב, היה מפקץ בסרט גבעתי, והיה התנהג כמו ההוא שאמרתי לכם במתקן, אמרו לו, נגיד התחילו שם ב-25, הוא שלח אותם את ההוא, לא התאימו לסטנדרטים שלו, הגיע ל-16-17, אמרו לו, תודה רבה, עכשיו לך אתה. גמרנו, אי אפשר להעיף פה יותר, אנחנו לא עושה את מתקן. והוא עזב, הוא לא הייתה לו ברירה, אני צריך ללכת משם, הלך להתדע אחרת. אז המנטליות היום אחרת לגמרי. בקורס טייס הגיעו אלינו עוד 4 ימים, 5 ימים, אנחנו גורים את הצ'קים, יהיו לנו 16-17 חבר'ה, מעכשיו המטרה שלנו, בכל הכוח, עד סוף קורס טייס, להכין אותם להיות טייסים. כלומר, אלה שהגיעו לידיים שלנו, עלינו, אנחנו עכשיו, מה שעשינו, מה שאנחנו עושים בפיסות האלה עכשיו, אנחנו כאילו, זה לא ככה, אבל כאילו מנבים אם הם מסוגלים יהיו לגמור קורס טייס ולהיות מתאימים, ועכשיו המדריכים, אני במקרה גם מדריך, אז אני גם אחרי זה אעשה את זה בשבוע הבא, אבל המדריכים אחרים צריכים לקחת את החניכים האלה ולהוציא את הפוטנציאל שאנחנו זיהינו בהם היום. אתה לא יכול להגיד, לא, הוא לא מתאים. כי אנחנו זיהינו שהוא כן מתאים. וזה אומר יסוד מאוד מאוד חשוב, זה היה רק לספר לכם את זה, זה יסוד מאוד חשוב שאומר, אני חוזר חזרה למנהיגות, מנהיגות זה לא, אני הולך ושלושה חבר'ה הולכים איתי וכל השאר שיהיו איפה שיהיו. לא, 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 מנהיגות זה אומר שאתה מסוגל להתהלך עם כל אחד ואחד כפי רוחו, את כולם, את כולם אתה מביא אליך. לא אחד ולא שניים ולא שבע, את כולם אתה מביא אליך, אתה מביא את כולם אבל אל המקום שאליו אתה רוצה שהם יבואו. ולא, כמו שאמרתי לכם, ולא סרט מטכ"ל כזה שהם יש להם איזשהו ריבוע קטן, מי שמכניסים על הריבוע הזה טוב, מי שלא הולך הביתה, זה בכלל, הם לא, אין בכלל דיונים שם, זה שם, קורס טייס, בשייטת, זה הכל, כולם, זה היחידות האלה, והדבר הזה, זה מאוד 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 לא פשוט. אנחנו לא כאלה, זה לא המנטליות שלנו להיות כאלה. זה לא יכול להיות שאתה תהיה באיזשהו מקום ואתה תגיד, אני מכאן לוקח רק את הטובים שיצאו איתי לאן שאני. לא. אנחנו פה מוכינה, המטרה שלנו, אני אומר את זה לאנשי הצוות, כל 1,000 פעמים בשבוע, בשנה אני אומר להם, זה לא גם לחבר, המטרה שלנו היא שכל אחד שדרכה כף רגלו כאן באלף אלול, יסיים איתנו בסוף השנה. למה? כי אנחנו חושבים שכל אחד מתאים. לא הצלחנו? קודם כל אנחנו לא הצלחנו. וכשמישהו בא ואומר לי, אני הולך, או אני יודע מה, או שאני אומר לו שהוא הולך, אנחנו לא הצלחנו. אנחנו לא הצלחנו, זה בעיה שלנו, זה לא בעיה שלך. אנחנו לא הצלחנו. אז הדבר הזה, אני חושב שהוא יסוד מאוד מאוד בולט בבחירה ובהתאמה של, כשמשה מנסה לפענח את התכונה שאיתה יצמח מנהיג. זה הדבר הראשון. והדבר השני, זה מופיע בספרי, במדרש תנאים על ספר במדבר, גם כן, שעל פי זה נבחר יהושע, אומר המדרש שמה, אשר יבוא, על הפסוק, אשר יבוא ואשר יצא לפניהם, אומר על זה הפסוק, זה במדבר כ"ז נדמה לי, אני לא זוכר איפה, אבל במדבר כ"ז כמדומני, זה תכונת המנהיג, זה תכונה אחת, איש על העדה, מה שאמרתי עכשיו, איש על העדה זה לא כמו שזה נשמע, איש על העדה, יש עדה, יש את האיש מעליהם, מעליו,
עושה מה מרמה בראש לו, בשום אופן לא. אשר יבוא ואשר יצא לפניהם, לא, כך אומר הספרי, הספרי אמרתי, מדרש תנאים, לא כמלכי אומות העולם ששולחים חילותיהם לפניהם, בסדר? והם נשארים מאחור, תכף אני אספר לכם את זה, אלא אשר יצא לפניהם, הוא הולך בראש. מי שרוצה לדעת מה המקור אצלנו לאחריי, אחריי, הרי זה לא ביטוי, אין שום צבא בעולם, אין, חברים, תאמינו לי, אין שום צבא בעולם שפקד הולך בראש, אין. צבא היחידי שמפקד הולך בראש, ואני כשאני אומר מפקד הולך בראש אני מתכוון לא, לא למנקף או לממם או לממפי, זה מגד ומחת, אלה הולכים בראש. אני הייתי הייתי באיזושהי פעילות בלבנון לפני שלום הגליל, לפני לבנון הראשונה מה שנקרא. והדברים שלכם בקושי נולדו אז באיזו שנת 80, 78, 79, משהו כזה. היה אז כל מיני פעילויות, רפול, שמעתם פעם את השם הזה? רפול היה אז הרמטכ"ל. טוב, אנחנו שם, אנחנו עושים בלבנון, היינו עם איזה כוח של הצנחנים, נכנסים, הם צריכים להיכנס פנימה ו... בודקים איפה נמצא הרמטכ"ל, ולא מוצאים אותו. לא מוצאים את הרמטכ"ל. הוא ויאנוש בן גל היה לפיקוד צפון. אנשים, כל אחד מהם טיפוס חבל על הזמן, אבל אנשים מיוחדים. טוב, אני יודע, צייר לכם רגע את הגזרה הצפונית בערך. בסדר, פה נגיד, פה רמת הגולן, פה החרמון. פה פחות או יותר הגבול הלבנוני, פה יש נהר ליטני, נגיד זה הברך של הליטני כאן, אנחנו היינו צריכים להנחית, נגיד פה, להנחית כאן צנחנים לאיזושהי פעילות שהם צריכים לעשות כאן נגיד איזשהו כפר ערבי, וכשאנחנו מומרים מכאן, מחפשים את הרמטכ"ל. הרמטכ"ל לא נמצא בפור, לא נמצא בתא שליטה, לא נמצא בשום מקום. פתאום הוא עולה על הקשר. רמטכ"ל צה"ל, חברים, לא, רמטכ"ל צה"ל עולה על הקשר, הוא אומר, אני הייתי שם, אני הייתי עם מטוס פה, הוא אומר, יופי, אני שומע אותו, זה יש לו קול רפול, אני לא יודע לחכות אותו, אבל מי ששומע אותו, אי אפשר לטעות בקול הזה. יופי, ככה אני שומע, יש לי קשר עין עם הנקודה, מצוין, תלחת שם. זה 20 קילומטר בשטח אויב. מה? הוא ואלוף הפיקוד לקחו ג'יפ, או לא יודע מה, לקחו רכב, נכנסו מכאן, הגיעו, חצו פה את הליטני, הגיעו פה לאיזשהו מקום, או עמדו כאן באיזשהו מקום, אני לא יודע איך בדיוק הם היו, ראו אותנו, ואמרו לנו, יופי, אנחנו מזהים את הנקודה, כאילו, רשאים, הוא נותן אישור ללחיצה שם, אבל זה, עוד כאן, משדר לי את זה. או פעם אחת היה לי גם איזה קטע דומה. וזה היה עם שר הביטחון, ואריק שרון היה שר הביטחון. זה היה פה בלבנון באיזשהו מקום כאן. לא יודע מה פתאום נחת עליי כל הדימוזה הזאת של סיפורים כאלה, אבל... כל אופן, היה פה רחוק מאוד, פה בירות. פה בירות. ואני מדבר על מקום מצפון לבירות. כאן זה, מי שיסתכל על המפה, יש כאן איזשהו מפרץ שקוראים לו ג'וניה. זה אולי 50 קילומטר מצפון לבירות. אני טסתי פה, טסתי בעננים, נמוך, נמוך, נמוך בעננים, וזה היה מאוד, מאוד לא פשוט. ובאיזשהו שלב, אני אומר, אוקיי, בשביל להמשיך מכאן ואילך, אני צריך אישור מיוחד. אז אריק שרון עולה לי על הקשר ואומר, מה האישור שאתה צריך? אמרתי לו, הוא היה איתי במטוס, לקחתי אותו לאיזשהו מקום שם. הוא אומר לי, אני אומר לו, תשמע, אני צריך לרדת, אני מעל הים,
אסור לי מעל הים לטוס בלילה חשוך, עננים, וזה אסור לטוס מתחת ל-200 מטר בערך, אבל אם אני, אטוס, אם אני לא אטוס כאן 20 מטר מעל המים, אז אי אפשר לבצע את המשימה. אז הוא אומר לי, יש לך אישור, אני המפקד של כל הכוחות בזה, אני נותן לך אישור, טוס! לא מבינים, אתם לא מבינים מה זה הדבר הזה, אתם מבינים, הבן אדם, אתה... זה פונקציות שאתה, אתה, אין דבר כזה שאתה מוצא אנשים כאלה בשדה הקרב, במקומות הראשונים של הקרב, זה פשוט לא יאומן. זה אצלנו. אחריי, זאת מילה יהודית, שנכון שצהל אימץ אותה, אבל השורשים שלה נמצאים במשה וביהושע, שנבחר על פי התכונה הזאת ללכת ראשון בראש הלוחמים. ראשון זה אומר דוגמה אישית, ראשון זה אומר אומץ, ראשון זה אומר הובלה, ראשון זה אומר אחריי במובן הכי עמוק של המילה הזאת. לא כל אחד מסוגל לעשות את זה, לא כל אחד. כן, בבקשה. כן, אז אתה יודע, הדמרה דנה בזה, אמרתי לך, אומרים, אולי זה יהיה נחשון, אולי זה יהיה פנחס, אולי זה, כל מיני שמות כאלה. ובכל אחד יש לך את התכונה הזאת, לך את התכונה הזאת, אבל בסוף אנחנו מחפשים איזון שנמצא באישיות הזאת. עכשיו, הדבר המיוחד אצלו, אצל יהושע, כן, בבקשה, מוז. אמרת שיש על העדה, זה שאתה צריך להוביל איתך, בסופו של דבר, כמה שיותר אנשים. אתה יכול לקבל מחלקה, אתה נגיד, מימן בגלודים, אתה יכול לקבל מחלקה עם אנשים ש... אתה אומר, בוא נחצי מחלקה שלי, לא מתאימים להיות לוחמים, אני לא יכול להרשות לעצמי את הסיכון של כמה שאני רוצה כמה שיותר אנשים יוכלו איתי. לא יכול לתת לאנשים כאלה נשק אפילו, ויש מצבים כאלה, אנשים יכול להיות משאירים אותם. לפני איזה חודש הגיע לכאן מישהו ממגלן, שסיפרתי לכם עליו. הדיחו אותו מלהיות מפקץ. בוגר שם, הדיחו אותו מלהיות מפקץ. הוא שבור כולו, ממש שבור ורצוץ, הוא בא, אומר, השקעתי, ניסיתי. הוא אומר לי, תשמע, אין לו מתאימים, הוא אומר לי. הם לא מתאימים, הם עושים דברים שאתה לא יכול להרשות שלוחמים יעשו, זה לא יכול להיות הדבר הזה. אמרתי לו, על כמה אתה מדבר? אומר, מה, להגיד לך, רוב החבר'ה. אמרתי לו, מצוין שהדיחו אותך. אמרתי לו, אתה לא מבין מה התפקיד שלך. קודם כל, אתה צריך להיות בנקודת האמון היסודית. זה נכון שזה גם שחצני קצת, אבל להיות בענווה גדולה בנקודת האמון הזאת, אני מסוגל, הם ראויים ואני מסוגל. אבל הם, קודם כל הם ראויים. נקודת המוצא לכל אחד כאן, חוץ מהיחידות המיוחדות, נקודת המוצא לכל אחד כאן, כשהוא הגיע לכל צוות או מחלקה בצבא, איפה שזה לא יהיה, תהיה, לאן נפלתי? אני אומר, חוץ מי, באמת מקומות שהם מאוד אליטיסטיים. לאן נפלתי? השפה, הדיבור, הפינוק, החוסר אכפתיות, הדאגה לעצמך. עכשיו, זה גורם, זה יכול לגרום, עזבו את המפקדים, זה יכול לגרום לך ליחס מאוד מאוד לא פשוט כלפי החברים שלך שם. כי אתה אומר, בוא נע... זה לא מה שלמדתי במכינה. וחבר'ה אומרים לי את זה. ואני אומר לאנשים, אני אומר לכם, אני ממש דופק להם בראש. נכון שלא למדת. מה למדת במכינה, אני אומר? מה למדת?
למה אתה מבחינה שאתה הולך להיפגש עם, עם אנשי זהב? למה אתה מבחינה שאלה, אלה האנשים שאיתם, אנחנו, אותם אנחנו יכולים לרומם ואיתם אנחנו יכולים לבנות צוות מצוין. אז בתוך סוגיה, סוגריים, בתוך סוגיות, סוגיית הגדודים או הסיירות, אין שום ספק שלהיות לוחם בגדודים ולהיות ממם בגדודים, זאת משימה קשה פי מאה מבחינה חינוכית, מבחינת האמון הפנימי של מה שמעוז אמר. אין ספק שהדבר הזה תובע ממך המון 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 אמון. מה הבעיה? באים לך כל מיני נסיכים כאלה שאבא היה, האבא היה כבר איזה אלוף בצהר, שלושה עדים בשני טייסים, שניים במתכל, והבא הרביעי וזה, מורשת כזאת עמוקה, אתה עוד לא מספיק להגיד לו מילה, כבר יודע מה לעשות, הם כולם שם מנהלים את עצמם. הייתי בקורס סליחה, לא האמנתי. צוות של חברים שלי, והם מקביל להגיד שלי. הגיעו, אנחנו הגענו. ממני, סמלים, מאחים. אה, אז אני אומר, תגידו, איפה המפקדים שלכם? לא באו. שלושה שבועות יגיעו סליחה, לא באו. מה זה לא באו? מה הבעיה? מה יש לנו פה, מאחד החבר'ה כאן אמרו לו, אז מעכשיו אתה המפקד של החבר'ה שלושה שבועות, הוא נהיה מפקד. מה זה? אין להם מפקד, אין להם סמל, הכל מתנהל, מה הבעיה? חבר'ה שתן להם לנהל את כל העולם, מנהלו אותו בלי שום מפקד בגבעה בדרך. לפעמים המפקדים רק מפריעים להם. אבל כמה כאלה יש? כמה? מה זה, זה, זה עם ישראל? אז אני לא אומר, אני לא מבין את זה לא לעשות ולא ללכת למקומות האלה. הם עושים דברים נפלאים וחשובים, ובגלל זה שווה למרות שהתרומה החינוכית שם היא מאוד מאוד משנית. שווה להיות שם, בסדר. שווה מצד עם ישראל, לא מצדך. אבל באמת, אנחנו נדעת שהמקום שבו אנחנו נתבעים להכי הרבה כוחות אמוניים, זה דווקא במקומות שבהם אתה צריך שכל אחד ואחד שאתה רואה, תאמין בו. ולדעת שאפשר ממנו להוציא המון. וככל שאתה תאמין בהם יותר, עכשיו, זה מה שיהפוך בדרך כלל מחלקות או פלוגות. זה מה שיהפוך אותם. אם היה להם מפקדים שהאמינו בהם, שסמכו עליהם, שנתנו להם את, שנתנו להם את, את הקרדיט ואמרו יאללה, אפשר. או כאלה שכל הזמן אמרו, אתם לא רציניים, אתם לוזרים, אתם זה. נכון, מעוז, בקשר לדבריך, נכון, שאם יש מישהו שהוא... אני יודע מה, עבירות בטיחות כרוניות וזה, או אני יודע, נרדם, יש כאלה שאיך שנוחתת, יורד הלילה, נרדמים. מכירים כאלה דברים? שאני החושך נרדמים. הם לא מסוגלים, לא מסוגלים, כל מקום שאני זה, הם נרדמים, נרדמים פה נרדמים. בסדר, זה בגבלת בטיחות, אבל... או אם זה קרימינליות ברמה יוצאת דופן. אבל אם לא, כולם הולכים קדימה. ועל הדבר הזה, תראו יחד איתי בהתחלה, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, זכור, בחרתי בך באמת לפי שני התנאים האלה. יש עוד דבר שתכף אני אתייחס אליו, אבל רק חזק ואמץ מאוד אתה רוצה להיות נאמן, אתה רוצה לא להתבחבש בדרך, אתה רוצה לא לאבד את הראש, אתה רוצה לשמור על היכולת שלך לאגד את כולם ולחבר את כולם ולהיות, להתהלך עם כל אחד ואחד ולא ליצור לך איזושהי ממלכה, תת ממלכה שלך בתוך העניינים, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי. אל תסור ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. הוא הולך להיות מנהיג, הוא הולך להיות לוחם, הוא הולך להיות רמטכ"ל של צה"ל הראשון. זה מה שהולך להיות יהושע. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יודע מה הדבר הכי חשוב שאני רוצה לתת לך ביד? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך,
והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך, ואז תסכים. ככה אנחנו יוצאים, ככה אנחנו מגיעים את שדה הקרב. תורה, חלק, לא חלק, תורה נמצאת בנו, בוערת בתוכנו, ממלאת אותנו. ככל שזה נהיה פחות, הסיכוי שלך להחזיק את העמדה הזאת, גם אם בהתחלה היית כזה, הוא יותר ויותר קטן. ואני אומר לכם, אני רואה, חבר'ה, פשוט אני רואה את הגרף הזה, איך הוא שוכח, את הבית מדרש שממנו הוא בא, הוא שוכח את התורה הזאת, ובסוף הוא גם, אתה רואה איך הוא מתייחס, לחייל. אני אתן לכם עוד דוגמאות, בכדי שתבינו מהצד השני. עוד דוגמה אחת. הצד השני של מה שאמרתי, זה היחס, נכון, אני אומר את זה בסוגריים, אבל זה היחס למפקד. חיילים, איך הם מתייחסים אל המפקד שלהם? איך המפקד מתייחס לחיילים? אמרתי לכם עכשיו. איך הוא צריך להתייחס, איך מנהיג צריך להתייחס לפיקודיו, או אני יודע מה המילה שם, למונהגיו. איך הוא צריך להתייחס? אמרתי, מתוך כבוד, מתוך אמון, לפי כל אחד, לפניהם. מתוך אמון בכולם. ומה איתם? גם הם צריכים להתייחס אליו באמון גדול. יודעים מה קורה אחרי חודש? חודשיים, לא חודשיים, אחרי טירונות. חודש, חודשיים אחרי סיום הטירונות. קשה. אז מה עושים החיילים? יושבים בינם, מה הם אומרים? המפקד הזה, לא כך טוב, תראו מה הוא עושה, תראו איך עזר. מה זאת אומרת שזה קל להיות... והם אומרים לך, זה, ומלאים עליך משוב, או באים, ומתלוננים, ואומרים, הוא לא... הרבה פעמים, מבקשים מאחד החיילים, אומרים לו, תשמע, אתה יודע, דבר יפה, אתה מהמכינה, וזה, לך תגיד למפקד, תייצג אותנו, ותגיד למפקד את עמדת הצוות. אתה יודע לעשות את זה טוב, לך תגיד את זה בשם כולנו. והרבה פעמים, אני מכיר המון חבר'ה מהמכינה, שכשצריך לעשות את זה, אז הם מבינים שבאמת הם יכולים לעשות את זה הכי טוב, ומתקשרים אליו ואומרים, נשמע, באמת זה הכי נכון, הכי חשוב, וזה, ועשינו את זה. ואני אומר, בדיוק את אותו דבר לצד השני. גם שם אנחנו שוכחים. והמפקד הזה, זה, אתה לא צריך שיהיה לך בו אמון? ואתה לא צריך לדעת שהוא המתנה האלוקית שניתנה למחלקה הזאת בכדי לעזור לה להתקדם הכי טוב שאפשר? אתה צריך לעשות את זה? אז ועוד איך לא צריך לעשות את זה? אתה צריך, לא שאתה לא צריך לעשות את זה, אלא אתה צריך להיות, בדרך כלל, מהר מאוד יש תמימות דעים בתוך החבר'ה שהמפקד הזה בעצם צריך להיות מודע אחרי תוך שבוע. ב-90% הם טועים. אלא אם כן מדובר, אני לא רוצה להגיד לכם, אלא אם כן מדובר באמת במשהו, כמו שאמרתי, קרימינלי, אבל זה כמה, כאלה, יש אחד בדור יש. ואם יש מישהו שבא ואומר, חברים, על מה אתם מדברים? דווקא זה שמצפים, על מה אתם מדברים? תראו מה הוא עושה, תראו איך הוא מכין אותנו, תראו איך הוא מתאמץ איתנו, תראו איך הוא זה, אז אתה לא רואה אותו, אז אתה לא בדיוק זה, אז הוא קצת נוקשה לך. אבל תראו מה הוא עשה מאיתנו, תראו איך הוא קידם אותנו, תראו. מישהו צריך להגיד את הדברים האלה. זה בשפה יותר עמוקה אומר, אני מאמין בו. אני מאמין בסייעתא דשמיא האלוקית שלו. והכי קל לבוא ולהגיד, מה פתאום, זה סתם, וזה סתם, והוא סתם, והוא זה. זה א' ב' של היסוד הזה, שדרכו נבחר יהושע. כן. אבל במקום להגיד את, במקום להגיד לו למה אתה עושה
טוב, אז אני חושב שהתפקיד שלנו כחיילים, כמונהגים, זה לחזק, לחזק. אם במה שאתה תגיד זה יחזק, זה בסדר. תעשה את החשבון טוב, אם זה יחזק, זה בסדר. בדרך כלל, בדרך כלל הוא יחטוף מכה והוא יתקפל, רק הוא לא יראה לך את זה. ואז הוא נחלש. ואם הוא נחלש, אתה פגעת בסייעתא דשמיא האלוקית שלו לפעול כמנהיג על פי המגמה האלוקית שלו. אתה מבין? אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, אתה יודע איך זה יעבוד שאתה תמשיך להיות במקום הזה שכל הזמן יהיה אכפת לך גם ממנו וגם ממנו וגם ממנו וגם ממנו וגם ממנו, כל הזמן יהיה אכפת לך מכל אחד? מה המילה הזאת? זה מילה של בית מדרש. לא, זאת מילת החיים שלנו. ככל שאתה תהיה, זה פסוק, ככל שאתה תהיה יותר קשור בתורה, יקרו לך שני דברים. יקרו לך שני דברים. א', אתה תהיה יותר מסוגל להיות קשור אל כל המעטפת שתיארתי לכם, וב', זה הפסוק האחרון. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת. אתה לא תפחד. אתה תוכל כל הזמן. אתה קשור בתורה, אתה כל הזמן תוכל להחליט החלטות בריאות, החלטות חזקות, החלטות ישרות, החלטות שלא תלויות בכלום. דור ויינברג, אתם יודעים, הוא, אולי זכרו לכם את זה הרב מאיר, אולי לא, הוא היה צריך להיות כבר דרגה של מח"ט, אלוף משנה הוא היה, כבר היה מח"ט, והוא היה צריך להיות מח"ט הצנחנים. הוא כל חתימה שלו חתם רק לתפקיד הבא. אמרו לו, אי אפשר. אי אפשר ככה, אמרו לו. בואו, רוצים לעשות לך תוכנית אופק, תוכנית, אני יודע, כל מיני תוכניות יש בצבא, וזה, לדעת, תכנית. הוא אמר, אני לא רוצה. אם אני אעשה, אם אני אכתוב, אני אלך על כמה תפקידים קדימה, כאילו, אז הראש שלי יגיד, אני יודע שלוש תפקידים, צריך להיות מגד, אז עכשיו אני אצטרך לעשות את מה שאני אעשה בכדי ששם אני אהיה טוב להיות מגע. לא, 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 אני עכשיו מבחינתי יש את זה, זה נגמר, תדעי, לא טוב, אני עוזב את הצבא, לא טוב לצבא, הצבא זורק אותי, ואז נדון בכל מחדש, כל הקופה כל הזמן. זה לא לערוץ ולא לפחוד, זה בדיוק המקום הזה, שהבן אדם אומר מה הוא חושב, מה הוא חושב? לא בזולות. אומר את זה בגדלות, אומר את זה בלי פחד. הולך על שיטות חדשות. יש לנו ילד שהיה קצין אצל דרום, הוא עזב, הבן שלנו עזב שבוע לפני שהיה את צמטת הגיבורים. שבוע לפני הם התחלפו עם הנחל. מהנחל שם איזה סמפך, נדמה לי נהרג. כן, בדיוק. אז הסמפך הזה החליף, הוא החליף את הבן שלי שם, הבא הזה, הבן שהיה שם עם פלוגה של הצמחנים, והוא החליף אותו. והוא אומר שמה שהוא למד, בחצי שנה שהוא היה שם עם דרור, איזה מחשבה, איזה תעוזה. עכשיו דרור, כל ערב שבת, חברים, כל ערב שבת, מת מעייפות, עומד לקורס כמעט, היה מביא איתו חבילת גרעינים, היה הולך לבודד וולנסקי, מורנו ורבנו, רבם של הרבה הרבה קצינים בצבא, חבל על הזמן איזה אישיות זאת. בודד וולנסקי, שהוא משהו מיוחד במינו, צדיק, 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 זה מדהים, אבל יודע לדבר, היה בא אליו, ופשוט באינפוזיה, כל השבת, לא היה מוותר לו, היה יושב אצלו ולומד אצלו, כל הזה. ונגיד נרדם ולא נרדם, ואוכל גרעינים, ועומד, והולך מצד לצד, וזה. אמרו סיפור, אמרו חברה, אמרו שזה היה קטעים לראות שם איך הם היו לומדים שם בבית הזה. היו כמה חברה אנשי צבא שהיו כאלה. ואז יש לך כוח. יש לך כוח לחשוב בצורה יצירתית. יש לך כוח להמשיך להיות, להמשיך לשמור על האורגינליות החשיבתית, על
על ה... לא, לא לפחוד משום דבר, להחליט החלטות אמיצות, להמשיך לשמור את כולם תחתיך. חברים, הדברים האלה, הם לא באים מכישרון פיקודי כזה או אחר. ברור שיש כל מיני תכונות, אבל זה לא העיקר. לנחשון היה את זה, ולפנחס היה את זה, ועוד כל מיני היה את זה. שאלה, אבל מי באמת יוכל שהכל יהיה בו? בכדי להביא את המצב שאנחנו רואים כאן. טוב, והדבר השלישי שאנחנו יודעים על משה, על סליחה, על יהושע, בסדר, זה הדבר השני כאן, הדבר השלישי זה פני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה, כך אומרים חז"ל. אף אחד לא בא, במילים שלי, מנהיג לא יכול לצמוח יש מאין. יש לו בית מדרש. יש לו בית מדרש. יש לך בית מדרש, יש לך מאיפה לינוק, יש לך את השמש שמאירה לך. אם אתה אומר אני שמש, לך הביתה. לך הביתה. חבל על הזמן. זה עניין של זמן עד שאתה נופל, בעצם כבר נפלת. אנחנו יכולים להגיד את זה, אנחנו שמש, אנחנו, ככה נראה לי, ככה אני חושב, ככה זה, מה פתאום? לבנה? מה המיוחדות של הלבנה? א', מה הלבנה? אין אור עצמי. נכון? אין לה אור עצמי. אלמלא השמש שמאירה אותה היא חשוכה. זה אומר, היא קשורה לאור, והיא כל הזמן רוצה לפנות אל האור בכדי להתמלות בו, קשור למה שהקראתי בפסקה העליונה. וכמובן, בכדי להיות במקום הזה, זה אומר, וזה מה שאמרתם עכשיו כולכם כאן, זה אומר ברור שזה אומר ענווה. ברור שזה אומר ענווה. כן, אז באמת, באמת הסוגיה הזאת, חברים, היא בדיוק, אני חושב, היא בדיוק הסוגיה שעומדת בפני הבחירה של יהושע כמנהיג. ויהושע נבחר מתוך זה שהוא באמת לבנה. מה זה לבנה? נער, כמו שאומרים חז"ל, נער לא ימיש מתוך האוהל. מה זה נער לא ימיש מתוך האוהל? היה לו משימה אחת, והיא לא למצוא חן בעיני אף אחד. הוא עכשיו נדבק לרב שלו, הוא נדבק לבית מדרש, הוא נדבק ולומד וקשור באור הגדול הזה של משה רבנו. נער לא ימיש, הוא כל הזמן, כל הזמן, חברים, הוא לא היה בן 10, זה לא נער ילד בן שנתיים, נדמה לי שהוא היה בן 39 כשהוא התחיל להיות מנהיג. נער לא ימיש מתוך האוהל, יושב ועוזר ולומד. מה עוד מיוחד? מה עוד מיוחד בלבנה? אני אגיד לכם את זה בקצרה, הרב אומר את זה ב... כשיש שמש, חברים, אתם יודעים שבשמיים, בשמיים, מה יש קבוע? שמש. לא נכון. שמננים. לא נכון. אה, כוכבים. רק כוכבים יש קבוע. השמש, ברור, לא, השמש, בשמיים שלך, בפרטיים שלך אני מתכוון. השמש זורחת ושוקעת, היא נעלמת. הירח זורח ושוקע, הוא נעלם. כוכבים נשארים כל הזמן. מה הכוונה שהוא עכשיו לבנה ולא חמה? הוא לא מסתיר את הכוכבים. בעברית?
זה נכון מאוד. נכון. הוא נותן לכולם לזרוח. הוא נותן לכל הכוכבים לזרוח. אתם מבינים מה זה? יש למשה את התפקיד העצום בכלל לגרום שיהיה אור, שיקלט שיש אור. בסדר, אבל מי אמר שזה, זה לא המשימה שאיתה מתגלגלים כל הזמן, שצריך לבוא להילחם בארץ, שצריך לבוא ולכל לשבת תהיה את הנחלה שלו, שצריך עכשיו להתחיל לנהל ממלכה. אז מה, זה בנוי על בן אדם אחד הכל? בן אדם אחד עכשיו ינהל את כל התמונה הזאת ויצליח? מה פתאום? הוא המטאור וכולם מין כל מיני חלשלושים שלא רואים אותם? אמר, מי אמר את זה? על סטלין. אני לא זוכר מי אמר את זה, אבל מי שאמר על סטלין, אמר שזה הייתה חוכמה קטנה מאוד להיות מנהיג כמו סטלין. סטלין, אני עכשיו אמרתי לכם, הוא נקרא שמש העמים. ממש, זה קשור לזה. שמש העמים קראו לסטלין. יענו, האור הגדול של, שבוקע, שבוקע בשמי המזרח. ו... סטלין אמר עליו, מי שאמר, ואני לא זוכר מי זה היה, אני לאט לאט אנסה להיזכר, הוא אמר שהחוכמה הקטנה מאוד של סטלין הייתה שהוא לקח את כולם והשכיב אותם, השטיח אותם, ואז גם אם אתה נמצא, גם אם אתה קורע ברך, אתה נראה רק מטאור. למה? כולם, כי אתה דואג שכולם יהיו בקנטים, אז אתה צריך להיות מילימטר מעל זה ואתה כבר נראה גדול. זה שתי דרכים. אבל יהושע כפני לבנה, יהושע דואג, ואני, יש לזה הרבה מאוד מקורות ביהושע, אולי אני אגיד לכם אחד רגע, אבל יהושע דואג כל הזמן שלא רק הוא יהיה במרכז התמונה. אותם? משה, יש תהליכים בתחילת הדרך שקודם כל צריך לגרום לאומה להאמין בעצמה. להאמין בעצמה שיש לה בכלל, שבכלל שייכת איזשהו אור. תבין? תבוא לאיזשהו מקום וישר ידע לך, יופי, כך, תתחיל לעשות וזה, תתחיל ללמד פה, שתעשה חבורות במערב. אתה לא יודע איך מסתכלים על הספר הזה. אתה לא יודע כלום. כאן אתה נפגש עם הרב שלך, מלמד אותך, מסביר לך. לאט לאט לאט, אתם תראו שזה גם ככה, אתם רואים שזה ככה גם ברוך הנה, לאט לאט הרבנים זזים הצידה. אתה יותר, יש לך יותר לימוד עצמי, יש לך יותר חברותות אחד עם השני, יש לך מגיעה שנה ב', זה עוד הרבה יותר. יש. למה? כי הרבנים לא באים לכאן בכדי להגיד, הוא המי אנחנו. אם לא יהיה לך את האור הזה, אז אתה לא תוכל בשלב ב', שיהיה לך אור עצמי. אבל החוכמה הגדולה היא לא להגיד, אופס, עד כאן, זהו, אפשר להיזז הצידה, עכשיו אתה יוצא למרכז. אתה מבין? מי שבאמת תכונת הלבנה, גם אצל משה תכונת הלבנה, משה הוא ענב מכל האדם, הוא חמה, אבל הוא מאוד מאוד לבנה, רק הוא נמצא, הוא חמה כי צריך אותו. אבל הוא יודע טוב מאוד, והראיה שהוא בוחר את יהושע. הוא יודע שזה בדיוק האדם הכי מתאים להמשך. כי האור מובן, תורה הגיעה, ברור העניין, עכשיו צריך שמישהו יצמיח את כל הכוחות. זה לתנאים, אלה התנאים שאמרתי, ורואים באמת שיהושע לוקח את כל העם, כל העם נלחם איתו בארץ, ועוד אלה דברים. שאנחנו רואים שיהושע עושה בכדי לגרום לכל עם ישראל להיות שותפים. למשל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה קום. הקדוש ברוך הוא נותן לו עכשיו ציווי, זה לא מופיע אצלכם, אני אגיד לכם פסוק. ואתה קום, עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם אל הארץ אשר אנוכי נותן לכם. ואז יהושע עובר את הירדן ונכנס לארץ ישראל. פעם הבאה אנחנו נראה, השיעור הבא יהיה קשור במלחמות. השיעור הזה היה קשור במנהיגות שלו. השיעור הבא יהיה קשור במלחמת
יריחו ובמלחמת העי. שתי מלחמות מדהימות, שתי מלחמות הראשונות שעם ישראל נלחם בכניסה לארץ. עוד נעסוק בזה אולי טיפה. כן, בכל אופן, בכל אופן, יהושע, כשהוא נכנס, לארץ, אז הוא, נכון שהוא מוביל, נכון שהוא בראש, אבל היחס שלו, כך אומרים חז"ל, היחס של יהושע היה כמו שהרב קוק היה חותם באגרות שלו: עבד לעם קדוש. הרב קוק היה ראש רבני, בהתחלה ראש רבני יפו, אחרי זה ראש רבני ירושלים, ואחרי זה ראש רבני ישראל. הרב הראשי לישראל מעיד על עצמו שהוא עבד לעם קדוש. זה בדיוק המקום הזה שעליו אנחנו מדברים. הלבנה הזאת שהיא מאירה באור עצום, אבל אין לה מאורה העצמי כלום. מכוח זה יכולה רק להאיר את האור הגדול של התורה. מעניין לעניין, ובזה אנחנו נסיים, ויהי בהיות יהושע, רק להשלים את העניין, תראו את המקור האחרון בעמוד למטה: ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. יהושע עומד על סף מלחמה, ביריחו. נמצא עם החיילים, בשדה, ובלילה, וילן שם בעמק, וירא והנה איש, זה מה שהוא רואה, עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו: הלנו אתה עם נצרינו, מי אתה? ויאמר לו: לא, שר צבא השם, אתה באתי. למה אתה באתי? איך? איפה אתה רואה את זה? יהושע, הגעת? ארגנת את החיילים שלך? ארגנת את השמירות? ארגנת את הנשק? ארגנת את העמדות? כולם יושבים? חברים, יודעים, אותו יובל פרשטיין שהיה כאן, ספרתי לכם את זה אולי, אם לא, אז דיברתי, כדאי לשמוע את זה עוד פעם, כל פעם אני בהלם מזה מחדש. אני הלכתי שיובל גם היה, כשהיה את האימון באיזשהו מחזור, יובל היה שם אחד הקצינים מטעם גבעתי, ואני באתי לשם, אז המפקדים הרשו לי לישון שם עם החבר'ה, אז גם הייתי בלילה, באתי בערב, הייתי כל הערב, בבוקר הייתי בבוקר, התפללנו יחד, אמרתי גם דבר תורה בבוקר, ושיעור, וזה היה ככה יותר זמן. אז בלילה, אחרי שכל החבר'ה גמרו והלכו לזה, אני אין מה לעשות, הלכתי לבית מדרש ללמוד שם על בית כנסת, ישבתי ולמדתי שם. ב-12:30 בלילה, תחשבו אתם על הימים האלה, כמה זה היה קשה לגמור את היום הזה, מגיע יובל לבית מדרש, לבית כנסת, הוא לא הגיע, הוא לא יודע שאני שם. הוא מגיע לבית הכנסת, עולה, רוצה, הוא לוקח ספר ויושב, ואז הוא ראה אותי. וואי, איזה יופי, בוא נשב. אני אומר, מה? נגמר היום, רציתי קצת לבוא, ללמוד תורה. ישבתי איתו, הוא לא רצה, ישבתי לו עד 1:30 בלילה, הוא לא רצה לעזור. אמרתי, עוד בוא, אתה חייב, אתה צריך ללכת, לא רוצה, אני רוצה... אני לא אומר לכם זה הסטנדרט הזה, אבל עכשיו תראו מה קורה, למי שמוטלת עליו האחריות הגדולה לכל מה שתיארתי לכם. הוא בעצם כאילו הראש שלו רק עסוק בכל מה שמסביב. נכון, קודם כל נכון, אבל אם התפנה לך זמן,
אמרתי, סידרת את השמירות, סידרת את המוצבים, סידרת את החיילים, ראית שכל אחד בסדר, טטטטם וזה, יש לך זמן עכשיו. מה? תן רגע להתרווח, תן רגע לנוח. ככה אמר, ככה במילים דומות, נגיד אמר יהושע, ומה הוא רואה? איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. אין ויתורים חברים בדבר הזה, אין ויתורים. יש לך זמן? עכשיו יכולת בזמן הזה לשבת ולנצל אותו להמשך הקשר שלך, כל הפסוקים למעלה, להמשך החיזוק של הקשר שלך למקורה של תורה? ניצלת את זה? טוב. לא ניצלת את זה? חרבו שלופה בידו. אין ויתורים פה. עלינו אותה עם לצרינו. והוא אומר, לא, שר צבא השם אני, אתה באתי, והיפול יהושע על פניו ארצה, והשתחו, הוא אומר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? מה שתגיד? פנה שר צבא השם אל יהושע, שוב, יסוד מאוד חשוב, אתה עכשיו הולך להתעסק בקרבות, אתה עכשיו הולך להתעסק בכל מיני עניינים שאתה לא תמיד תראה עם מה אתה מתעסק, אבל תזכור כשאתה מקבל לידיים שלך את הזכות להנהיג, כשאתה מקבל חיילים או מה שזה לא יהיה מתחת ידיך, או חניכים או חבר'ה או מה שזה לא יהיה מתחת ידיך, תזכור שאתה עכשיו הולך, ולצורך העניין חברים, אני אקח את המילה שהיא מאוד יקרה, צריכה להיות לנו מאוד יקרה ברמה של מה שאני אומר לכם עכשיו. נכון שהשיחה שלי עכשיו, השיעור הזה היום הוא יותר מדי מזכיר את צבא צבא, אבל זה לא משנה, אני לא מתכוון רק לצבא, אבל בהחלט בהחלט צריך להיות פה תיקון גדול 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 שלנו ביחס. אתה רוצה, מה, משהו לא היה בסדר? אומר לו, קודם כל תזכור, קודם כל תזכור, המקום ליהושע, המקום שבו אתה נמצא עכשיו הוא קודש. אתה עכשיו מנהיג של צבא קודש. אתה עכשיו מנהיג שקיבלת כוחות של קודש. תתנהג על פי הקדושה הזאת. זה מה שאומר לו המלאך. תתנהג על פי הקדושה הזאת. מבינים מה זה? אתם יודעים מה זה צבא קודש? צבא קודש זה צבא שאני על שאני נעליך מעל רגליך. תיזהר, אתה הולך על קרקע שהיא כל כך קדושה. זה החיילים שמעוז דיבר עליהם. זה כל האלה שאנחנו לפעמים נראה ונזלזל בהם. עליהם של נעליך מעל רגליך. למה? כי דרכם עוברת המגמה האלוקית. אתה לא יודע? לא מבין את זה? מצידי, חברים, מצידי, באמת? אל תתגייס לצבא. מי שלא מבין את זה, שלא יתגייס לצבא. מי שלא מבין את התכונה, מי שלא מבין את הקדושה הישראלית שמצויה בחיילים, בדור הזה שנמצא לנו עכשיו מול עינינו. זה הדור הזה בו שנמצאת הקדושה הישראלית. וככל שאתה תהיה יותר באמונה גדולה כלפי זה, ככל שאתה תהיה מוכן להשיל נעליך מעל רגליך כלפי הקדושה הזאת, תוכל להיות יותר מנהיג. זה לא כישרון ולא חריזמה ולא, ובטח אתה לא לוקח את זה, בטח אתה לא לוקח את זה. זה מתנה שאדם זה שבא פה נותן. תראה, לא, זה אחד קשור, אתם לא מבינים את הקשר. אם כשיש לך זמן פנוי,
ואתה גמרת את כל הדברים המחויבים שאתה צריך לעשות לצבא, זה בעדיפות ראשונה. גמרת לעשות את הכל, ועכשיו אתה הולך וקורא עיתון, ולא הולך לבית הכנסת ולומד, ויושב וקורא שתי משניות, הוא קורא פרק בתנ"ך ונרדם עליו. אתה לא מבין איפה אתה נמצא, זה מה שהוא אומר לו. אתה לא מבין באיזה קדושה אתה נמצא. אתה היית מעיז, מישהו היה כאן מעיז, אם הוא היה נמצא בבית המקדש, והיה רגע הפוגה בין ההקרבה של תמיד של שחר למוסף, הוא היה הולך רגע הצידה וקורא שם איזה ספר, או מדבר בפלאפון שם עם מישהו, או שהוא היה דרוך, מחכה, מתכונן לה... שם אתה נמצא! שם אתה נמצא! אם אני מבין את הדבר הזה, אז אני גם ראוי. אני גם ראוי. שוב, לא מכוחך. אתה מבין, אתה מבין את הקדושה העצומה שמונחת לפניך. אתה מבין את הברכה האלוקית הגדולה שאפשר לחולל דרך הציבור הזה. אז מכוח זה אתה גם הולך להיות המנהיג שלו. שוב, זה לא אחד ועוד אחד, אבל ככל שיותר נבין את זה, ככל שיותר נהיה מוכנים לראות את זה בכל אחד ואחד, ככל שנהיה יותר מוכנים להיות עם פני לבנה ולא פני חמה, עם ענווה ולא עם שחצנות וחזן הפוח, אנחנו יותר נתמלא בצדיקות שנדרשת מהמנהיגות. אולי דבר נוסף, וזה נעמוד, אם בתחילת החודש לבנה זורחת, אתם לא מכירים את הזמן של הירח והשמי והזה, אבל בתחילת החודש הירח זורח אחרי צהריים ושוקע בתחילת הלילה, באמצע החודש הוא זורח פחות או יותר בשעה לפני החושך, י"ג, י"ד, זורח כל הלילה. בסוף החודש, אתם יודעים מה קורה? הוא זורח בערך בסוף הלילה, עד סוף החודש הוא לא זורח בכלל. היומיים האחרונים אין בכלל ירח. אבל בסוף הלילה הוא זורח, נגיד, מ-10 בלילה הוא מתחיל, ואז מה קורה? זה ירח. ירח בהתחלה, וזה קשור גם למה שאמרתי לך, גיא, ירח בהתחלה זורח עוד באור יום, הוא עוד זורח כי אין מנוס, אז הוא זורח לפני הכוכבים. לאט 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 הוא מאפשר לכוכבים לזרוח והוא זורח בסוף. זאת מנהיגות אמיתית, הלבנה הזאת מנהיגות, ובאמת אומר, וזה באמת נעמוד, אומר באמת, אומר אנחנו רואים את זה כל ראש חודש, אלמלא האשכנזים אומרים את זה, הספרדים לא אומרים את זה, וכולם אומרים חידוש לבנה. אבל האשכנזים אומרים, אלמלא זכו ישראל לקבל. לקבל פני אבים שבשמיים, פעם אחת בחודש? מה זה לקבל פני אבים שבשמיים פעם אחת בחודש? כל המנהג, הרי מה זה הקידוש לבנה? זה ירח? קידוש לבנה, אתה אומר כמה דברים, כמה זה, אומר שלום עליכם, זה מה שאתה אומר, וזה אתה פעם אחת בחודש קיבלת פני אבינו שבשמיים? כן. איך? תשובה, אנחנו מבינים שאנחנו זה כמו ירח, שהקדוש ברוך הוא מאיר ואני הלבנה שמתמלאת אור מהאור האלוקי. זה מה שאני אומר בקידוש לבנה. כשאתה מבין את זה, אתה מקבל פני אביך שבשמיים. דיין, מה אתה זוכר יותר מזה? אתה יודע, אתה בדיוק מבין מה הקשר בינך לבינו. הוא מאיר, אני מואר ממנו, ועכשיו אני מתמלא בחיוניות ממנו, ולא ממני, כמו שאומר רבי יוסף אלבו בספר העיקרים. הכל ממנו, ולא ממנו. זה היסוד.
כשהיסוד הזה מובן, אפשר לצאת במלחמות. זכרו, תורה במרכז החיים, כל התכונות שדיברתי, אפשר לצאת למלחמות. חולל הפעם הבאה שתי מלחמות. מלחמה בעי, זוכרים איך פותחת המלחמה בעי? שני מרגלים. שני מרגלים שהולכים לבית רחב וכל ה... ביריחו, סליחה, אמרתי אי, גם בעי זה מרגלים, אבל ביריחו, נכון. ביריחו, זו המלחמה הראשונה, מלחמה ביריחו. שני מרגלים. מה עושים שני המרגלים? מה הם רואים? מי זאת רחב? מה קורה שם? מה האופי של המלחמה הזאת? זה המלחמה הראשונה, חברים, חז"ל אומרים, יריחו זה המנעול, המנעול של ארץ ישראל. יריחו המנעול של ארץ ישראל. כשאנחנו נבין את המנעול הזה, אנחנו נבין איך פותחים את הדלת בכדי להיות בעלי הארץ הזאת. עכשיו, יהושע ויריחו? לא, ירדה ויריחו. טוב, אנחנו, אז אנחנו בזה נעסוק בפעם הבאה. יש לנו עכשיו ניכר, נהיה לארג'ים, 10:15 נפגשים כאן, מדס, מי צריך לדאוג שיביאו להביא שני ג'ריקנים.